תן, אתה יודע, מה הנאום סיום שלך? תן את את הפואנטה הגדולה, את מה שאנשים צריכים לקחת איתם הביתה, לא משנה אם זה קשור לעדה, לא קשור לעדה, תן את המסר שלך לאומה. אתה עכשיו ראש הממשלה, תן את המסר לאומה, תן. זה עם השתי האודיו או האודי אחד? תן כבר את המסר. על הכיף, חברים, באמת, אחרי השיחה הזו, המסר שלי הוא הכי פשוט שבעולם. אנחנו עם שכל ההיסטוריה שלו זכה למעט מאוד שנות ריבונות. אנחנו, כל ההיסטוריה שלנו רצופה בגלותיות. אחרי מעל 3,000 שנה, אנחנו, בבית שלנו, אנחנו הריבון על ירושלים. אנחנו מגשימים מה שהסבא של הסבא של הסבא שלנו לא אכל בכלל לדמיין, שיום אחד, האח הלבן שלי פה, מול האח האתיופי שלו, יחזרו הביתה לירושלים. ולא יחזרו בכאילו, אלא באמת, לא כתיירים, לא כאורחים, כבעלי הבית. אנחנו לפעמים נוטים קצת לשכוח ולזלזל בעובדה שזה רגע נדיר. זה רגע של העם היהודי שולט על הבית שלו. שנים לא היה לנו את זה. ולצערי הרב, אחים שלנו, אני לא מדבר על האויבים, האויבים שלנו לא יכולים לנצח אותם. אין להם יכולת צבאית, ואין להם יכולת, נקרא לזה, יכולת של כוח אדם שבאמת מבין מה הוא עושה עם עצמו. לצערי הרב, הסכנה הכי גדולה שלנו היום היא באה דווקא מהבית ולא מבחוץ. הסכנה, כמו שהיו עושים ברוסיה הסובייטית, היו KGB היה מפרק מדינות, יותר נכון רעיון לפנק מדינות מבפנים, לא מבחוץ. זה הכי קל. אתה לא צריך לראות כדור אחד, לא להפעיל טנק אחד, אתה פשוט יוצר פילוג. לא משנה מי נגד מי, באיזה נושא, יהודים נגד ערבים ישראלים, חרדים נגד חילונים, גברים נגד נשים. היום לכל דבר כבר יש מאבק ומתי מאבק. אז אני מאחל לנו במקום מאבקים ומתות מאבקים, באמת להיות עם אחד, באמת לאהוב אחד את השני. ואני חייב להגיד לך, אני באמת לא שונא שמאלנים, אני באמת רואה בהם אחים שלי, רק אני מקווה שיום אחד הם יתפכחו להבין שגם אני אח שלהם.